heads up. אין אוכל, כלב טוב. heads תביאי. heads תביאי. תודה, כלב טוב. heads show. כלב טוב. הידיעה שהוא יהיה שם והוא יעזור לי ואני לא אהיה תלויה תלויה במישהו, זה הקלה. תמיד אהבתי לצייר, כשירד לי היכולת לתפקד בידיים, אז ראיתי סרטונים של אנשים שמציירים עם הפה ואימצתי את זה. זה הסיפוק הכי גדול שאפשר, לי בכל אופן. חץ, ראש. ראש.